נשמח עם דוקטור אבי פצ'ו, מנהל בית החולים הווטרינריה ברמת גן. ערב טוב. ערב מצוין. לכלבים, עירייה או מדינה דורשת בישראל לפחות לעשות חיסון אחד חובה, שזה חיסון נגד כלבת, אבל אנחנו יודעים שהרבה וטרינרים ממליצים בנוסף לכך לעשות חיסונים אחרים. אחד מהחיסונים הפופולריים זה החיסון המשושה, מה שמכונה, וכמובן זה מטיל עלויות מסוימות, צריך לעשות את זה אחת לתקופה. אז אני שואל אותך אם החיסון הזה הוא בכלל הכרחי. בוא נתחיל מהסוף. החיסון הכי מיותר זה החיסון של הכלבת. חיסון כלבת, אם וכאשר כלב קיבל אותו בגיל 3 חודשים, ולאחר מכן בגיל שנה, יכול לקבל אותו אחרי זה בהחלט פעם ב3 עד 5 שנים. לא צריך אותו יותר. זה שהמדינה דורשת לעשות את זה פעם בשנה, זה משתי סיבות עיקריות. א', זה מכניס להרבה כסף, מהרישיונות. הדבר השני, במדינת ישראל חוק הכלבת זה חוק שמונחה בריאות אנוש. זה לא מונחה בריאות כלבים. זה אומר, חוק הכלבת מטרתו להגן על בני האדם ממחנת הכלבת. אוקיי? זה לא מטרתו להגן על הכלבים. עכשיו, יש פה איזה משהו דבילי גם, אתה תגיד, אז למה לא לחסן את כל היונקים? זה בדיוק השאלה, למה להתעלל רק בכלבים? למה לא לחסן את כל הפרות והסוסים? יש אזורים שבאמת עושים את זה. יש אזורים שלא, וחבל. כי הרבה פעמים יש למשל מקרים של פרות בגולן שחוטפות כלבת. סוס שחוטף כלבת, חמור שחוטף כלבת, כבשים ומה לא. אז לגבי הכלבת אפשר בהחלט להתחסן בגיל 3 חודשים, שנה, 2.5 פעם ב3, אבל יש פה חוק, אין מה לעשות. לגבי החיסון המשושה, הייתה תקופה שאמרו די מספיק למה לחסן כל כך הרבה בתדירות כזאת מטורפת. אבל, יש בתוך חיסון המשושה, א', השם בא מתוך 6 וירוסים. תראה, שני הווירוסים המשמעותיים ביותר, האחד זה הווירוס של הפרוו, והשני זה וירוס הכלבלבת. עד לפני 2 שהגיע חיסון שנקרא יוריקן, לא היה לנו בכלל חיסון טוב לכלבלבת, היה חיסון שנקרא DP של חברה אחרת, ורק היוריקן זה חיסון שבאמת נותן חסינות של שנה נגד כלבלבת. החיסונים הסטנדרטיים לא נותנים חסינות טובה נגד כלבלבת. הפרוו למשל, ופרוו זה וירוס שהשתנה. בשנה האחרונה הייתה מגפה, והרבה מאוד של כלבים מתו באופן מאוד מאוד אלים מפרוו שנקרא CPV2, ולא CPV1, שזה הפרוו שהיה בעבר. אוקיי? ה-CPV2 נמצא בחיסונים החדשים ולא באחרים. תשאל אותי, אז למה לחסן? אני אגיד למה, אם למשל הכלב שלך היה מחוסן עד גיל 5 באופן סדיר, ואז אמרת, טוב, לא צריך, זה מיותר, זה דבילי. ופתאום הוא חוטף פרוו ומת. זה מאוחר מדי בשביל לעזור לו. וחוטפים את זה. כך שיש, הווירוסים משתנים, תשמע, זה כמו שתגיד על שפעת. שפעת משתנה, גם הווירוסים בעולם לא, אבל זה משהו שבאמת לוקים פה בצורה נפוצה? איך מקבלים את זה? זה באוויר? בשנה האחרונה הייתה מגפה של פרוו, מתו מאות כלבים בצורה מאוד אלימה במתוך 2-3 יומים, דבר שלא ראינו כבר 15 שנה. כי לפני 15-20 שנה אנשים לא חיסנו בכלל. כלבים מתו פשוט כמו זבובים מפרוו. ואז נכנס לתודעה, אנשים התחילו לחסן. וכמו כל דבר במדינת ישראל, זה התחיל לרדת ולאט לאט לגבוע. פתאום בא פרוו מספר 2 ובום פיצוץ. ועוד פעם הלכו מאות כלבים ואנשים חוזרים לחסן. אותו דבר לגבי הכלבלבת, לא חיסנו ופתאום מחלה צצה עוד פעם. תשאל אותי מה האלטרנטיבות, אתה יכול לעשות למשל בדיקת נוגדנים לפרוו ולכלבלבת. תשאל אותי, אז עדיף את זה על לעשות חיסון? אני אגיד לך, אולי תעשה. בדיקת הנוגדנים תעלה לך בערך פי 2.5 מאשר חיסון. אז אולי תעשה חיסון במקום? כמה זמן צריך לעשות את החיסון המשושה? בעיקרון אני עושה את החיסון של היוריקן פעם בשנה, שנה וחצי. אבל רק את היוריקן. אז אתה מפריד אותם. את החיסונים האחרים. יוריקן זה משושה. זה חיסון ספציפי שמשושה, שהוא מכיל בו את ה-CPV2, שזה הפרוו הזה, והוא מבטיח לך חסינות של שנה לכלבלבת. החיסונים האחרים לא מבטיחים לך את זה. תשאל אותי, אז אולי אני בכלל לא אעשה? ואמרתי, אוקיי, אז גם אל תעשה ביטוח מקיף לרכב. אבל ברגע שתהיה תאונה תכלב. אוקיי. אותו דבר פה. אוקיי, אבל בוא נעשה שנייה סדר בדברים. יש מחלה אחת שהיא דומיננטית, אתה אומר, והיא היוריקן ועוד בה גם אין טיפול, ובאת, זה בעצם הדבר שאתה ממליץ ככה בצורה יחסית נחרצת. שאר חמשת החיסונים,
זה גם מחלות שקיימות, אבל אני מבין שהשכיחות שלהן היא נמוכה יותר, אבל אתה בכל זאת ממליץ לעשות את זה, כי זה ביטוח באמת נגד רעידות אדמה לתוך העניין, עדיף שיהיה משהו שלא יהיה. לא, זה לא רעידות אדמה, זה ביטוח נגד תאונות דרכים, זה הרבה יותר נפוץ מאשר רעידות אדמה. אני חושב שאם תחסן את הכלב פעם okay, חצי נגד אלם, זה בהחלט דבר נכון לעשות. אם בדיקות הנוגדנים היו מסמלות רמת נוגדנים נאותה שהיא טובה לעשר שנים הקרובות, הייתי אומר נפלא, תעשה בדיקת נוגדנים, תשכח מהחיסון, אבל אין לנו דבר כזה. אני לא יכול להבטיח לך דבר כזה, וזה גם יעלה פי שלוש. ועכשיו הכי חשוב, דיברת על החיסון לתולעת הפארק. אין דבר כזה חיסון נגד תולעת הפארק. תולעת הפארק היא לא וירוס, תולעת הפארק היא טפיל. אין לנו חיסונים לטפיל הזה. יש זריקות מנע. מי צריך לקבל את הזריקה הזאת? אם הכלב שלך, באופן ודאי, לא אוכל חיפושיות זבל, הוא לא צריך לקבל בכלל זריקות נגד תולעת הפארק. חיפושיות הזבל אוכלות צואה. בתוך צואה יש ביצים. הביצה הזאת מגיעה לבטן של הכלב דרך אימא חיפושית. בתוך חיפושית הביצה הפכה לתולעת, עושה חור בדופן הקיבה. ברגע שזה קרה, היא מגיעה בשלב כלשהו להביא העורקים ומתחיל מעגל. אם הכלב שלך לא יאכל חיפושיות, לא תהיה לו תולעת הפארק, אבסולוטית. אם אתה לא יכול להבטיח את זה, אנחנו נוהגים לתת זריקה כל חודשיים. אלטרנטיבה? יש אלטרנטיבה. שים במחסום, תשכח מתולעת הפארק. אבל אל תשכח שפעם אחת כמו שנכון לנשום פיח. חטפת תולעת הפארק, it's here to stay. יש לו ברגע זה 25-30 חורים באוויר העורקים. כך שזה לא חיסון, okay. זה זריקת מנע וזה חיוני. אוקיי, תודה רבה. בבקשה.